לבלות כל החיים מה אנשים יגידו? אמרו לי פעם פתגם חכם, יותר טוב להיות שנוא על מה שאתה, מאשר להיות אהוב על משהו שאתה לא. זה המוטו שלי. ששרה בקופסה הזאת היא לבושה בצניעות? האם גדרי ההלכה הם נר לרגליה? האם מטרתה לחסות את עצמה? או שמה? בדיוק ההפך. חוץ מזה שיש רבים רבים האוסרים לשמוע כל זמר של אישה אפילו דרך הרדיו ואפילו שהוא לא מכיר אותה. אבל כשמראים זמרת שרה במכשיר המכונה טלוויזרה, אין מי שמתיר את זה. מי מתיר? וזה גם אם הייתה לבושה בצניעות. אתם יודעים, דרך הטלוויזרה הכל נראה ורוד, הן נראות נחמדות, הן נראות נינוחות, הן נראות רגועות, הן נראות מקסימות, הכל הן נראות. אני לא מבין, אני באמת רוצה לפנות אל אותם נשים ולשאול אותם שאלה אחת. איך אתם מסכימות שערב ערב הבעלים שלכם ידשו עיניים ויסתכלו על נשים אחרות? ערב ערב. ומי מביאים לו שם? את מי מביאים לו שם? אני רוצה להסביר לך אלורה, את הזמרת הכי אינטרנשיונל שלנו. הזמרת הכי בינלאומית שלנו גם בארץ. שור ביזנס זה אגלי ביזנס, זה עסק הכי מזעזע שיכול להיות, זה דבר שלמדתי בשנתיים האחרונות. כמה שור ביזנס זה עולם מגעיל וחולרות על גבי חולרות יותר. כל נפש מה שעושים אומרים. מעצבי על שהם היום הכי נחשבים בשוק. אתה נראה שכל אחד מהם רוצה לגנוב את הפוקוס ולראות יותר מעניין מהשני, וזה על חשבון הדוגמניות האומללות. תשמע, זה ילך להיות יום ארוך. תוכל לחבות מצלמה ולסובב? לא, עכשיו לחבות! זה מדכא לראות כמה זה באמת הבל היופי ושקר אחר, כמה זה באמת נכון. כמה החכמים של פעם, כמה הם צדקו בהמון פתגמים שזלזלתי בהם שנים, כמה פתגמים שאני חושבת על זה, כמה אנשים חכמים. כמה זה בולשיט, השואו ביזנס האלה. הפאשן וורלד במיוחד, קנאה ומריבות, ראו את אנשים רעים אחד לשני, עולים לבמה עם חיוכים והכל גלמו, יוצאים מהבמה. Thank you.
extremely chaotic. It's not always clear where the shooting is coming from. What began several days ago as a demonstration about prisoner releases has now turned into something far more ominous. Israeli soldiers were not just facing the rock throwers. Immediately behind the rock throwers, people with guns shooting. תשלחי לנו את העיתון הזה. מתי זה יצא? ובכל ניו יורק? בכל ניו יורק את מחלקת את זה? אבל את עושה את זה עם שער. יופי. סליחה? מה את עושה כשאת חוזרת בלילה מהופעה? מאשרת ג'וינט. מה, אוקיי? בחיי, הדבר הראשון. היא כנה איתך. anyway, זה בעיקה בארצות הברית, אז מה אתם משנה? זה העיתון שלה של המועדון בארצות הברית, היא עושה. מה אני אומר? זה ניכנה. נו, מה? יש אמת לישראל, אמת ארצות הברית, אמת לרוסיה. מה מרגיז אותך? מה מרגיז אותי? יו, לא נכנסתי למפגש בגלל זה. מה מרגיז אותך? שדוחפים לי? כן. עוד דברים לסקייג'ואל נתון וסגור מראש. שיש סקייג'ואל סגור ונתון מראש, ופתאום דוחפים ללב דברים. כן, יש לך שאלות יותר מעניינות? מה? מה מרגיע אותך? מה מרגיע אותי? יודעת שזה בחור חתיך מהמם התחיל איתי, נדלק עליי? וחוזר איתי הביתה אחרי בילוי, אחרי הופעה, מהרחוב, אחרי הסופרמרקט, לא יודעת מאיפה. שבחור חתיך ומדליק ומדהים מתחיל איתה? בחור חתיך! אבל חתיך! לא סתם חתיך! לא סתם חתיך! בחור שאני אומרת עליו שהוא חתיך קטן. שאני מתעלפת. על מה לא תצלחי לעולם? על בגידה. בגידה. בריח טוב. בגידה של חברים, ובגידה גם של חברים. בגידה של חברים, סליחה? בגידה באמון. איך את אוהבת לבלות חופשה? לבלות חופשה? ואני אגיד לך כמה זמן לא ביליתי חופשה, אבל אני אמציא לה. לבלות חופשה, לנסוע לסיני. סיני. להיזרק. להיזרק, לשכוח מהכל. שמש, שקט, שלווה. לא לחשוב על שום דבר. נו. כמה שאלות, מה הדבר הכי חשוב בחייך, אהבה? טוב, נו, תשאלי את השגרה את השאלות. מה, בדרך גם עובדת לי גם... תביונית, אני מתה לנסוע לניו יורק, מתה! איך את עובדת? איך את מבלה את זמנך הפנוי? מתה לבלות שם. פה יש, הנה, יש גנב שם. איך את מבלה את זמנך הפנוי? אוי, ואני... מותק קצר. חמודי. את בלה פנוי במנוחה. ולנוע. ולנוח כי עובדת, כל הזמן עובדת קשה, אז יש זמן בנוי, מותר את לא יכולה לעשות שום דבר. ואיך אני זמן הנקה, לא סיכל דברים. שי, מצלם אותי כשאני מניקה. מה? לאי בודד? בעיקה לוקחת לאי בודד. מה היא לוקחת לאי בודד? את כל החברים שלי שיהיו בודדים יחד איתי. את כל החברים שיהיו בודדים יחד איתם. ובאותם תנאים. כן, יש הכל? טוב, מה מדבר? אתה לא עומד להיגמר, אז אני אצלין אותה אחר כך ונדבר יותר מאוחר. ביי, נשיקות. All for all the models for Tyskens and Vasiljev and Sarajevo.